אנחנו מתחילים ואומרים שלום לחבר הכנסת אמיר אוחנה, חבר ועדת חוץ וביטחון, הליכוד. שלום חבר הכנסת אוחנה. בוקר אור מאיה ובוקר אור ירושלים. בוקר טוב. אתה יודע, אחרי הפתיח אולי משפט שלך על חוק הגיוס, כי אנחנו כבר ממש מבולבלים. אתה מצליח להבין מה יקרה היום עם ההצבעה במליאה? תראי, החוק הוא חוק טוב. צריך לזכור שמהלך השנים האחרונות, תחת כהונת ראש הממשלה נתניהו, יותר ויותר חרדים מתגייסים לצה"ל, ולאחר מכן משתלבים גם בשוק התעסוקה וגם בשוק הלימודים, ואנחנו בהחלט רואים בזה דבר חיובי. החוק הזה ימשיך את המגמה הזו. אני חושב שמבינים זו במערכת הפוליטית. אפילו החרדים מבינים שזה לטובתם, הדבר הזה. אבל הם לא יצביעו בעד. הם לא יצביעו בעד, כי אני חושב שהכוח של הציבור החרדי או הרשתות הולך וגובר וקשה להם לעשות זאת. אבל בחדרי חדרים אנחנו שומעים את הדברים, והעובדה היא שבסופו של דבר לא תהיה פירוק, שלא יהיה פירוק של הקואליציה על החוק הזה. ואני רואה בו דבר חיובי, יכול להיות שיצטרכו לעשות בשינויים מסוימים, אבל צריך לזכור שמי שגיבש והכין את החוק הזה זה צה"ל, זה מערכת הביטחון. אנחנו כמובן נתמוך. כן, אתם כמובן תתמכו, וכנראה גם יש עתיד, אבל זה כבר נושא לשיחה אחרת. בואו נלך לנושא שלשמו התכנסנו הבוקר, וזה הערכות צהל בצפון. כולם מגדירים את זה כצעד חריג, עד כמה, ומה המשמעות? האם המשמעות היא קיץ חם מאוד בצפון? לא בהכרח, אבל זו בהחלט אפשרות. אנחנו כבר עוקבים מזה זמן רב, אחר ההתפתחויות בצפון, אחר ניסיונות ההתבססות האיראנית. זה דבר שמדאיג אותנו. אנחנו גם פועלים כדי למנוע אותו, גם במישור הדיפלומטי וגם באופן מבצעי, כפי שמפורסם מעת לעת, לא הכל מפורסם כידוע. ואנחנו בהחלט ערים לאפשרות שזה לא עניין של אימייל, רק של מתי. זה נכון אגב גם לצפון הארץ, זה נכון גם לעזה. אנחנו רואים את המאמצים של העזתים גם הם להבעיר את הדרום. אגב, זה מאמץ איראני, צריך להבין את זה. האיראנים משלמים לחמאס. אגב, תמצאי עוד מקום בעולם שבו סונים ושיעים משתפים פעולה, אני לא בטוח שתמצאי. כדי להבעיר את הרצועה, תרתי משמע, אגב, אנחנו רואים את זה גם עם טרור ההצתות, ולהוריד חצי מצהל דרומה, מה שיאלץ אותנו למשוך את הפוקוס מהצפון לכיוון דרום. זה אינטרס איראני. אני רוצה לדבר אבל על האינטרס הישראלי. האינטרס הישראלי, כל הזמן, חברי הממשלה וכמובן העומד בראשה, חוזרים ואומרים, האינטרס הישראלי הוא לא להיכנס לאימות, אבל מצד שני, למנוע התבססות איראנית בסוריה ולמנוע את הטרור שמגיע מעזה. בד בבד, מה שקורה באמת במציאות היא שיש התבססות איראנית בסוריה, ושהטרור מעזה ממשיך, אם זה בצורת עפיפונים או טילים, זה כבר כנראה לא משנה, הוא ממשיך. אז מה האינטרס הישראלי? לי באמת, רק לשמור על השקט? לא, אז בואי נגדיר היטב את האינטרס הישראלי, וזה לשמור על ביטחון מדינת ישראל ועל ביטחון אזרחי וחיילי ישראל. זה האינטרס העליון. ואנחנו, הממשלה מבצעת את מה שמגשים את האינטרס הזה. לא מה שתופס כותרות טובות ומה שבהכרח הטוקבקים אוהבים, אלא מה שמשרת את האינטרס העליון, שמירה על ביטחונם של חיילי ואזרחי מדינת ישראל. את הדבר הזה הממשלה עושה, או מערכת הביטחון עושה כמובן, כבר באופן מוצלח, אני מתכוון כבר יותר מארבע שנים. תזכרי בצוק איתן, הייתה המון ביקורת על המערכה בצוק איתן בעזה, אבל בפועל חמאס חטף את המכה הקשה ביותר שהוא חטף מאז שהוא הוקם, והתוצאה היא הרתעה כזו שארבע שנים מאז צוק איתן יש לך אפס הרוגים. זה מצב חסר תקדים מאז 1967, כלומר יותר מ-50 שנה. אין לך תקדים של ארבע שנים כאלה. אני מזמין אותך למצוא שנתיים כאלה, עזבי ארבע שנים, כן. שנתיים כאלה. אבל הגזרה עכשיו מתחממת, והשאלה היא מה המשמעות של הכוחות בצפון. מה המשמעות? זאת אומרת, למה אנחנו מחכים? להחלטה מבצעית של הדרגים הפוליטיים והמבצעיים? או שאנחנו מחכים לראות מה היו ההתפתחויות מעבר לגדר? תראי, אנחנו מאוד נחושים למנוע את ההתבססות האיראנית. את צודקת שזה עדיין לא קרה, אבל זה תהליך שקורה, וכמו שאמרתי, גם בדרכים דיפלומטיות, מעל ומתחת לשולחן, דברים גלויים ודברים שאינם גלויים, וגם בדרכים מבצעיות, גם כאן מעל ומתחת. אנחנו מעבירים את המסר החד והברור הזה לכל השחקנים בזירה,
גם לאיראנים, גם לסורים וגם לרוסים, שמהווים בהחלט שחקן מרכזי באזור הזה. וככל שנצטרך לעשות זאת באופן חזק, תקיף, ברור, יותר מאשר אנחנו עושים זאת היום, גם נעשה זאת. למרות שאני רוצה להזכיר, מספר התקיפות שבוצעו בצפון הארץ, שצהל ביצע בצפון הארץ, זה גם דבר שהוא חסר תקדים בשנתיים האחרונות. המטרה היא העליונה, ואת זה צריך לזכור, ביטחונם של אזרחי ישראל וחיילי צהל. בוא נלך לעניין הפליטים, סיוע הומניטרי כן, כניסה לשטח ישראל לא, איך נוהגים בתוך, באמת במצב הכמעט בלתי אפשרי הזה, איך מתנהלים? תראי, קודם כל אני מאוד גאה ושמח שזו החלטה שלנו, של מדינת ישראל, אני חושב שגם העולם רואה את זה, סוף סוף גם הערבים מתחילים להבין זאת, את שומעת את הקולות מסוריה, אנשים שאומרים, איפה המדינות ערב, איפה, אף אחד לא עוזרנו, רק מי שעוזרנו זה מדינת ישראל, שנותנת מחברות לתלמידים, אוכל, ציוד רפואי וכולי, וגם מטפלת בפצועים הקשים, אני אגב נפגשתי איתם, באחד מבתי החולים בצפון הארץ, מטפלת בפצועים הקשים הללו. הדבר הזה בעיניי הוא המעשה ההומניטרי הנכון. אנחנו כמובן לא יכולים להיכנס ולהתערב במלחמה. אנחנו כאמור שומרים קודם כל על ביטחון חיילנו ואזרחנו, זה הדבר הכי חשוב לנו, אבל אנחנו כן מעניקים את הסיוע ההומניטרי, ומקווים שבסופו של דבר המלחמה הזו תסתיים והיציבות תשוב לאזורנו. אנחנו, האינטרס שלנו זה תהיה יציבות, זה ברור. כן. לסיום, אפשר להאריך או נחזור לשאלה הראשונה, זה יהיה קיץ של מלחמה או שנעבור אותו איכשהו בין הטיפות של כל מה שקורה סביבנו? תראי, אנחנו מאוד מקווים שלא, ואנחנו עושים גם את הפעולות כדי שזה לא יהיה קיץ של מלחמה. אני לא יכול להבטיח לך שכך יהיה, אני כן יכול לומר בדאגה שיש סיכוי שאנחנו מתקרבים לאימות, מכיוון שהמצב מאוד נפיץ. כן. הוא נפיץ בצפון והוא נפיץ גם בעזה. יש סיכוי כזה. חבר הכנסת אמיר אוחנה, חבר ועדת חוץ וביטחון הליכוד, תודה רבה לך על הדברים. תודה רבה לך, מאיה, ויום טוב. יום טוב.